עומרי שלום. אהלן. תודה שהגעת אלינו לפודקאסט. אנחנו, ההיכרות שלנו סביב נושא שוב של השקעות ערך, ואנחנו מרחיבים בנישה שהיא נישה ייחודית שלך בתחום הזה של השקעות ערך. אז בוא נתחיל לספר קצת רקע על עצמך. אני מנהל של קרן גידו בשם Legacy Value Partners. הרקע המקצועי שלי הוא מכיוון של חברות ייעוץ, אסטרטגי, פיננסי. בעשור האחרון פיתחתי בעצם תשוקה ובעקבותיה מומחיות במה שנקרא השקעות ערך, value investing. זה התחיל מקריאה של כל החשודים המיידיים, וורן באפט, צ'רלי מנגר, גרם, והמשיך בעצם לסקרנות הולכת וגוברת לגבי מודלים עסקיים, מה הופך חברות למצליחות, מה הופך אותן לפחות מצליחות, ובעצם מהגישה הזו אני מגיע לשוק ההון, שלדעתי הוא המקום הכי טוב בעצם להיחשף לחברות כאלה, בניגוד לפעמים לכל מיני תפיסות שמעדיפות הון סיכון, דברים מהסוג הזה, כדי להגיע לחברות מעניינות. אני חושב ששוק ההון הציבורי הוא דווקא המקום הכי טוב להגיע לחברות הכי טובות בעולם. ומשם אני מגיע בעצם, משם העניין שלי בתחום. את הקרן הקמתי בשנת 2016, אחרות לשלוש שנים אנחנו פועלים. ובמהלך התקופה, בוא נגיד, אתה אומר שאתה כבר 10 שנים בתוך התחום הזה, והתחלת מהתחום של הערך, והיה לנו מספר פודקאסטים על הנושא של הערך, אבל אחת הדילמות הגדולות זה שיש שאלה מה זה ערך היום. המודלים העסקיים השתנו בצורה מאוד משמעותית מאז, בוא נגיד, שנות ה-60, 70, 80. נכון. אז מה זה להערכתך הערך בימים אלה? קודם כל אתה צודק, יש מה שנקרא disruption, אגב במאמר מוסגר אני מצטער שאני כל הזמן נוהג להכניס ביטויים באנגלית, אני דווקא לא אוהב שעושים את זה ברעיונות, אבל לפעמים אין ברירה, כי הז'רגון הוא... הלקסיקון העברי לא מכיל. כן, הלקסיקון העברי לא ממש מכיל, אז אני מתנצל מראש בפני המאזינים. באמת יש איזשהו disruption מאוד משמעותי בפילוסופיית השקעות הערך, גישת השקעות הערך, אולי ב-15 שנים האחרונות אפשר אפילו לומר כבר. מה שקורה זה שהתפיסה הבאפטית הקלאסית של מותגים, קוקה קולה, קראפט, ג'ילט, דברים מהסוג הזה, מאוד התעררה בשנים האחרונות. כמו כן, יש בכל הכלכלה ובכל בכל המערכת הכלכלית, יש הטכנולוגיה בעצם משנה סדרי עולם, ואם פעם חברות טכנולוגיות היו חברות כמו אינטל, כמו סיסקו, אתה יודע, שעשו דברים מאוד מאוד מסובכים ונישתיים, ובעצם אפשרו למידע נניח לנוע מהר יותר, או לתקשורת להיות יעילה יותר, ואתה יודע, דברים נישתיים כאלה שלא ממש עניינו את האדם הממוצע. היום טכנולוגיה פולשת לכל תחום ותחום, ובעצם מערערת את מה שחשבנו שאי אפשר לערער אותו. כלומר, אנחנו רואים היום חפירים כמו של היינס, קטשופ היינס, הם סובלים בגלל שחברות טכנולוגיה נכנסות בנעליהן ומציעות גישה מהירה יותר לצרכן ומפחיתות את שווי המותגים שלהם, משום שכבר מותג זה פחות משנה לאנשים, ואנשים גם נהיים יותר מודעים לבריאות, משום שהם חשופים להרבה הרבה יותר מידע. זה דברים שקשה היה מאוד לחזות אותם לפני 15 שנה. עם באפט, הגישה המקובלת של באפט ובעקבותיו כל משקיעי הערך שהולכים בעקבותיו, וגם אני עד לפני כמה שנים, הייתה שאני לא משקיע לרוב בחברות טכנולוגיה, משום שאני לא מבין טכנולוגיה. זה המשפט הבאפטי הקלאסי. Okay, ואני מעדיף להשקיע במאסטיק מרס נגיד, או אתה יודע, מבעלי המניות הגדולים בחברת הממתקים מרס. היום זה בעצם, אם אתה חושב שחברות טכנולוגיה הן אולי יקרות מדי ובעייתיות להבנה,
כדאי שתדע שיש מצב טוב שדווקא החברות המותגים הקלאסיות שאתה מכיר, למשל בטריות, אין, בטריות דורסל שבאפט קנה לפני כמה שנים, יש מצב שדווקא בטריות דורסל יאבדו כל סיכוי להרוויח, והרווחיות הגולמית שלהם תתרסק ותחתך בחצי, בגלל שאמזון מוכרים כבר מותגי בטריות משלם שהפכו להיות 40% מהשוק האמריקאי, אוקיי? יכול להיות שזה יקרה הרבה לפני שאותה אמזון שאתה כל כך חצי מושך ידיך ממנה וחצי אומר שהיא יקרה מדי בלתי ניתנת להבנה, הבטריות של דורסל שבאפט קנה כנראה יאבדו ערך הרבה הרבה לפני שאמזון. זאת אומרת, היום משקיע ערך אין להם ברירה, אלא לרדת להבין מענייני טכנולוגיה. חד וחלק, אבל ההשקעה בטכנולוגיה השתנתה, זה כבר פחות בטכנולוגיה פרסה, אלא זה עבר לחברות שבעצם עושות דברים שבעבר נעשו בעולם הלא טכנולוגי, הם הפכו ועשו אותם באמצעות עזרים טכנולוגיים, אבל אתה יודע, למשל חברות אינטרנט, כמו booking.com נניח, שזו חברה שאני לא משקיע בה, כי אני חושב שהחפיר שלה הוא בעייתי, אבל נשים את זה שנייה בצד, זו חברה שמחליפה בעצם סוכנויות נסיעות. אז בעצם לקחו משהו מעולם האופליין, לעולם האונליין, הם לא המציאו איזו טכנולוגיה כזו מדהימה, זו חברת אינטרנט, היא מפתחת כלים, ואתה יודע, אבל הם לא, לא המציאו כוח משהו, הם לא יקבלו פרס נובל מחר על הפטנטים שלהם, בוא נגיד ככה. וזה היום, זה התחום המעניין ביותר מבחינתי כמשקיע, התפר הזה שבין טכנולוגיה לבין תחומים בעולם הפיזי שהוא הולך ומצטמצם, וכמובן החפירים הכי גדולים גם נמצאים שם היום. אני חושב ש... בוא נתמקד ב... אם דיברנו קודם על תמות בתוך העולם, אבל בתוך הטכנולוגיה זה עולם עצום, עם הרבה מאוד דברים שמתקדמים קדימה וגם דברים שהולכים אחורה. אז מה התמות השקעה שנראות לך רלוונטיות לימים אלה? קודם כל אני אהבתי באמת לקרוא את המאמר שלך לתמות השקעה. אני חושב שתמות השקעה זה משהו שצריך להיזהר בהשקעה לפיו. כלומר, אני לא מונחה מתמות השקעה, אני מונחה מחברות שאני אוהב, ואני חוקר אותן לעומק, ואני לומד בכלל עסקים, רוב היום שלי ממש לקריאה מדוקדקת ומאוד נרחבת על מודלים עסקיים, על נישות, על התפתחויות עסקיות. ואז אני גם שמח לראות שהחברה שאני עומד להשקיע בה, גם משתלבת באיזה תמה או באיזשהו טרנד על שקורה בכלכלה על פני עשורים, 20, 30, 40 שנה, וככה זה גם יוצר לי הגנות לחפיר שלי, הגנות ליתרון תחרותי, משום שהשוק היעד מתרחב, ויותר ויותר כסף בעצם של הצרכנים או של עסקים מופנה לכיוון החברות האלה. בקרן אנחנו חשופים באופן מוגבר לחברות מתחומי המדיה, בידור, תיירות וספורט. אני חושב שיש זרימה מאוד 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 משמעותית של כסף והון לתחומים הללו, משום שחד בחלק הצרכנים מעדיפים לשים שם כסף. כלומר, הנתח... בוא ניקח למשל ספורט כדוגמה. מה קורה בעולם הספורט שמשתנה? זה, עולם הספורט הוא עולם מאוד מאוד מיוחד, משום שהוא משלב גם חשיפה למה שאני מכנה סלפי אקונומי, attention אקונומי, כלומר הצרכנים המחפשים אירועים להגיע אליהם, להיראות בהם, לצלם את עצמם בהם, לעלות לרשתות החברתיות, הם גם מחפשים את החוויה האנושית בעולם שהופך להיות יותר ויותר מוטה מסכים. הצרכנים מחפשים את החוויה האנושית, את הכוח הבלתי ניתן להכנעה הזה של עשרות אלפי אנשים שרוצים משהו ומאמינים משהו, אם זה הופעה חיה ואם זה אירוע ספורט. בנוסף, זכויות ספורט וקבוצות ספורט וליגות ספורט הפכו להיות המעוז האחרון של המדיה המסורתית. זה מה שגרם בעצם לשילוש או אפילו ריבוע של עלות זכויות ספורט ממוצעת של הליגות הבחירות בעולם. בעצם בשביל להיות חברת כבלים היום או להיות חברת לוויין כמו יס, כמו הוט בארץ, כמו חברות אמריקאיות, אתה חייב היום את זכויות הספורט כדי להשאיר בכל זאת הצרכנים. למשל בארצות הברית יש עדיין 100 מיליון בתים שהם מחוברים לכבלים, זה כמעט בלתי נתפס היום, כי יש היום בארצות הברית עשרות אופציות
אינטרנטיות, כמו נטפליקס וכדומה. ועדיין, הדעיכה של הכבלים היא מאוד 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 איטית, חלק גדול מזה הוא בגלל זכויות הספורט. זה נהיה המעוז האחרון שצרכנים באמת יושבים מול המסך ורואים בשידור חי, וחווים בשידור חי, חווים ביחד. איך אתה יכול להשקיע בזה? תראה, בקיר, אתה יכול לקנות מניות של קבוצת כדורגל כמו יובנטוס או דברים כאלה? צריך באמת להיזהר, משום שלמשל יובנטוס היא באמת חברה ציבורית, כמו שאתה יודע, זכרת באיטליה, אבל זו חברה שלא מנוהלת באופן עסקי, אפשר להגיד בלשון המעטה. כלומר, זו לא חברה שמנוהלת לטובת בעלי מניותיה, עם אינטרסים חופפים ועם באמת מחשבה לרווחיות. זו קבוצה שהיא בורסאית, בעיקר לצרכי אולי שהאוהדים יוכלו להיחשף ולקנות מניות של התודעה של הקבוצה האהובה עליהם. בקרן החזקנו לאורך תקופה די ארוכה את מניות מדיסון סקוויר גארדן, שזו חברה אמריקאית שהיא, הנכס הראשי שלה זה קבוצת הניו יורק ניקס. שהיא קבוצה זוועתית. ב-NBA, זו קבוצת ספורט זוועתית, ב-25 שנים האחרונות, אולי קבוצת, אחת מקבוצות הספורט הכושלות בארצות הברית, אבל זו קבוצת הספורט בעלת השווי הגבוה ביותר בארצות הברית היום. צריך להבין, שה-NBA זו בעצם הליגה המושלמת לעידן החדש של רשתות חברתיות וחשיפה הולכת ומוגברת לשחקנים אינדיבידואליים על פני קבוצות. הניקס הם ממוקמים במנהטן, באופן טבעי יש עליהם את הזרקור, אחד מהשניים הכי גדולים בליגה, יחד עם הלייקרס שממוקמים ב-LA. ה-NBA הצליחה לשלש את ההכנסות שלה מטלוויזיה בעשור האחרון רק, וכל זה אתה מקבל בעצם בקבוצה שהיא אומנם לא מבזבזת הרבה כסף על שחקנים, בקבוצה שהיא אומנם כושלת באמת, אגב הם מבזבזים דווקא המון כסף על שחקנים, משום ש... אבל ב-NBA יש לך גם תקרת שכר, כלומר תקרת שכר זה בעצם סוג של מונופול של מעסיקים, או סוג של קרטל של מעסיקים אפילו אפשר לקרוא לזה, וזה מאושר משפטית בארצות הברית. זה גורם, זה מאפשר לקבוצות NBA להיות רווחיות. יש הרבה מאוד דברים שנמצאים, שהם רוח בגבם של משקיעי ספורט בארצות הברית. אחד מהם זה למשל הטבת מס, שבה אם אתה רוכש קבוצת ספורט, אם אתה רוכש את השליטה בקבוצת ספורט, אתה יכול אפילו להפחית את הרכישה שלך מהכנסתך השוטפת. זה לא חייב להיות אפילו רווחי, זה לא חייב אפילו להיות רווחי עוד שלך. אוקיי, כלומר יש פה איזה הטבות מס מאוד משמעותיות. מה זה מבחינתך את זה כהשקעה? צריך, מה שיפה בהשקעה שהייתה במדיסון סקוויר גארדן זה ששוק ההון בעצם ראה רק את הניו יורק ניקס, אוקיי, ונתן לחברה את שוויה פחות או יותר של הניו יורק ניקס, כפי שהוא מדווח בעיתונים כמו פורבס מדי שנה, בזמן של ה... לחברה היה גם את הבעלות על האולם, מדיסון סקוויר גארדן במנהטן, בשווי של לפחות כנראה משהו כמו 1.5 מיליארד דולר, והייתה לה בעלות 100% מקבוצת ההוקי של ניו יורק, שהיא גם מספר אחת בשווי בליגת ההוקי, שווה בין מיליארד למיליארד וחצי דולר, ויש להם בעלות על עוד 3 אולמות שמשמשים היום בעיקר למוזיקה, הכי מפורסם בהם זה עולם הפורום בלוס אנג'לס, בשווי עוד מאות מיליוני דולרים, ויש להם עוד עסקי בידור נוספים בשווי עוד מאות מיליוני דולרים. בקיצור, כנראה ששווי הנכסים שלהם היה כפול מהשווי הבורסאי, שהיה באותו זמן כשקנינו, מבוסס רק על שוויה של הניו יורק ניקס. עכשיו צריך להבין שבמונחי תמחור קלאסיים, זו השקעה ש... קשה למשקיע ערך דוגמטי להיכנס אליה, משום שהניקס זה לא עסק תזרימי מדי. הם לא מייצרים תזרימי מזומנים יותר מדי משמעותיים, הם כן רווחיים, אבל אם היית מחשב את המכפיל שלהם לפי נניח הרווח התפעולי או רווח הנקי של 12 החודשים האחרונים, היית מקבל מכפיל של 30 או 40, משהו כזה, שהצמיחה לא מצדיקה אותו לכאורה. אבל יש מאחורינו עשור ואפילו 15 שנה של קבוצות ספורט שמחליפות ידיים בסכומים שהולכים וגדלים מדי שנה,
יש לזה סיבות מאוד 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 טובות, וזה גם הוכיח את עצמו כהשקעה מאוד מאוד רווחית. כלומר, גם עסקאות שנעשו לפני 15 שנה, עוד הרבה לפני טענות לאיזושהי בועה, כבר מומשו היום ברווחים מאוד מאוד משמעותיים, ומשקיעים מתוחכמים נכנסים היום גם לתחום הזה. כמו שאמרנו, יש הטבות מס משמעותיות, יש הטבות עסקיות, אם אתה חברה או בעלים של עסק מסוים שנכנס לקבוצת ספורט, ויש גם את, את הכוח הבלתי ניתן להתעלמות של, אתה יודע, מיליארדר שקונה לעצמו קבוצה ויכול להגיע לחשיפה ולהכרה, ואיך אמרו, יש סדרת טלוויזיה בשם ביליונס על מנהלי השקעות, שאמרו, כשאתה קונה קבוצת ספורט באמריקה, ככה האמריקאים ממליכים אבירים. כן. זה האבירות האמריקאית, שנותנים לך לקנות קבוצה ב-NFL, ב-NBA, אגב, כשאתה קונה קבוצה, הבעלים צריכים לאשר אותך. כלומר, זה לא מספיק שהבעלים של הקבוצה רוצה למכור לך, שאר הבעלים צריכים גם לאשר אותך. זה סטטוס. לגמרי סטטוס, אבל זו גם השקעה כלכלית מאוד מאוד הגיונית לעסק שהחשיפה... אני חושב שג'ף בזוס עומד לקנות אותה, יש שמו. ג'ף ביזוס, אני מאוד... שהוא מצא כלכלת ניו יורק. אגב, ביזוס הוא היום, לדעתי, מי שרוצה להתחיל ללמוד השקעות ערך מודרניות, הדבר הראשון שהוא צריך לקרוא, זה את מכתבי ג'ף ביזוס למשקיעים ב-20 שנים האחרונות. כלומר, זה היום... למה? זה הטקסט כנראה הכי חשוב היום גם למנהל טכנולוגיה, מנהל של חברת טכנולוגיה, וגם למשקיעים. כי ביזוס, הכוח שלו באמזון, זה במהלך 20 השנים האחרונות השקעות פנימיות. כי הדרך שבה הוא בוחר את התחום הבא שאמזון תיכנס אליו, את המוצר הבא שהיא תשיק, את ההתייעלות הבאה שהוא רוצה להשקיע בה, היא בעצם... זה בעצם אופן חשיבה ש... זה מלמד אותנו איפה הצמיחה העתידית תהיה? זה מה שאתה מסלח? זה גם צמיחה, אבל גם... תראה, באמת אמזון מזוהה עם צמיחה, ומזוהה עם growth, investing, ולא עם value investing. אבל המשפט שאני הכי אוהב של ג'ף בזוס, זה... הוא בעצם אמר לפני כמה שנים, שאנשים תמיד באים אליו ושואלים אותו, מה ישתנה בעוד 10 שנים? משום שהוא נחשב לסוג של, סוג של איזה נביא, כן? זה בן אדם שבעצם חזה את האינטרנט פה לפני 20-25 שנה. אבל הוא אומר, אל תבואו ותשאלו אותי מה ישתנה בעוד 10 שנים, תבואו ותשאלו אותי מה לא ישתנה בעוד 10 שנים. הוא אומר, זו שאלה שיכולה להיות הרבה יותר רווחית, אם נענה עליה נכון. מה בעצם כדאי להשקיע בו, כי אנחנו יודעים שיש לו עמידות של עשרות שנים קדימה. הוא אומר שאמזון תמיד תשקיע ולהפוך את שירותים שלה ליותר נגישים ויותר זולים. הוא אומר, לעולם לא יהיה מצב שצרכנים פתאום יגידו, אנחנו מספיק לנו, לא צריך להוזיל את המחירים, טוב לנו ככה, עזוב. כלומר, בוא תייקר מחירים. אז דיברנו על ספורט, אז איזה עוד תחומים זה רלוונטי, לפי דעתך? מבחינת, אתה יודע, תביעת רגל של עסקים, הכוונה? תביעת רגל בעצם... בתור משקיעים, איך אתה יכולה להסתכל? דיברנו על מדיה, מדיה זה מקום טוב להיות בו? כן. יש מגמה מאוד מאוד חזקה שהיא מושפעת מטכנולוגיה של הסרת חסמים במשק, בכלכלה. זו מגמה שלדעתי היא underrated גם בחישובי תמ"ג, חישובי, אתה יודע, צמיחה, מסורתיים. הטכנולוגיה קידמה אותה מאוד קדימה ב 20 שנים האחרונות, ובעיקר ב-10 שנים האחרונות. יש כמה דוגמאות מאלפות שכשחושבים עליהן, מבינים את הכוח של זה. פשוט תנסה לחשוב מה למשל עשה הטלפון הסלולרי. אני לא הולך אפילו לאינטרנט ולזה, אלא משהו שקרה כבר לפני 25-30 שנה. כן, תחשוב על עסק קטן שפתאום מקבל טלפון סלולרי, והוא יכול להסתובב ולנהל את המשרד גם מחוץ לבית, פתאום זה, הוא יכול לגדול פתאום, אני יודע את זה למשל מאבא שלי, שיש לו סוכנות ביטוח בכפר סבא, והוא מספר שב-94, כשסלקום נכנסו לארץ, וטלפון סלולרי הפך לנגיש, תוך 5 שנים העסק גדל פי 3, בלי שהוא היה צריך להביא אפילו עובד או עובדת אחת. אוקיי? זה בעצם הטכנולוגיה שיוצרת הסרת חסמים, שמאפשרת בעצם לשחרר איזשהו ערך עסקי מאוד מאוד גדול. אז מה החסמים שאתה רואה שמשתחררים כרגע?
יש בחמש, שש שנים האחרונות, יש הסרת חסמים מאוד מאוד משמעותית, אבל היא הפכה להיות יותר מאחורי הקלעים, אנחנו פחות רואים אותה. כנראה התחום החזק ביותר שמביא היום להסרת חסמים הוא כל מה שקשור לשירותי מחשוב בענן. היום אתה יכול להקים סטארט-אפ עם השקעה של כמה מאות אלפי דולרים, ואתה לא צריך לשים כמעט דולר של קאפקס, של הון קבוע, בלקנות שרתים, בלקנות, אתה יודע, להקים צוות IT יקר, כמו שזה עד לפני בסך הכל 6-7-8 שנים. אוקיי, יש סדרה בשם סיליקון וואלי, סדרה טלוויזיה, שמשודרת גם בארץ וגם ב-HBO בארצות הברית, שבה רק לפני 5-6 שנים מראים באחד הפרקים איך השרתים שלהם, הם חבורה של חבר'ה שהקימו סטארט-אפ, ומראים באחד הפרקים איך השרתים שלהם התמוטטו, וזה ממש עמד למוטט את כל העסק. היום זה כבר היסטוריה עתיקה, אנחנו בסך הכל כמה שנים מעטות מהשידור של הפרק הזה, שהיה מאוד מצחיק אגב, וזה היסטוריה עתיקה, משום שהיום כל סטארט-אפ שקם, הוא עובד על המערכות מחשוב ענן, אם של אמזון, אם של מייקרוסופט, אם של גוגל, אם זה בסין אז של אליבאבא, ויכול להפנות בעצם את מאות אלפי הדולרים הראשונים שהוא מגייס לבניית מוצר, כמה שיותר טוב, ואולי לשיווק אפילו, להתחיל כבר מיד לשווק, ולא לבזבז בעצם מיליוני דולרים על תשתיות. אוקיי, זו הסרת חסמים מאוד מאוד משמעותית. עכשיו, בתוך זה, כבר יש עוד כל הזמן חסמים שמוסרים. למשל, רק בסביבות 2011 או 2012, הוצגה לראשונה, באופן אקדמי, הטכנולוגיה שמאפשרת בעצם לאלגוריתמים לקרוא תמונות. אתה יודע, אלגוריתם, אתה מציין תמונה של ים, והיום האלגוריתם של גוגל יודע שזה ים. Okay? זה נשמע לנו כבר משהו מובן מאליו, אבל בסך הכל בסביבות 2011-2012 זה הוצג לעולם. אז מה המשמעות של זה? מיד אחרי כשזה הוצג, חברות הטכנולוגיה הגדולות כמו גוגל, כמו פייסבוק, כמו אמזון, שילבו את זה בעצם בשירותים הפנימיים שלהם. כלומר, גוגל התחילו להציע את זה למשתמשים, פייסבוק התחילו לקרוא תמונות ופתאום לדעת שאם צילמת איזה חבר, אז לדעת כבר שזה הוא ולזהות את הבן אדם ולהציע לך בעצם לנקוב בשמו בתמונה. וזה היה נחמד, זה היה טוב, זה היה טוב לצרכנים של אותן חברות. העניין שלפני כשנה, גוגל התחילו להציע את היכולת הזאת כשירות, בתוך שירותי הענן שלהם. כלומר, תמורת $7 בערך. $7 לכל 1,000 שימושים, אתה יכול להקים אפליקציה שמשתמשת ביכולת הזו, של אינטליגנציה מלאכותית שמזהה תמונה. כלומר, אתה מחר יכול להקים 1,000 שימושים. אתה יכול להקים אפליקציה, אני מכיר אפליקציה למשל שמזהה בקבוקי יין. אתה מצלם בקבוק יין והוא מזהה לך של איזה יקב זה ומה האיכות של זה ומדרג אותם. אוקיי? זה לא איזה שימוש שמשנה את העולם, אתה יודע. אתה מקים היום אפליקציה כזאת בעלות של כמה מאות אלפי דולרים, ותמורת $7 לכל 1,000 שימושים, יש לך טכנולוגיה שרק לפני 7 שנים לא הייתה קיימת בכלל. אז, אבל איזה הזדמנויות השקעה זה מייצר לנו? זאת אומרת, אני כן מבין למה זה יוצר יותר כוח לאותם חברות ענק. אותן חברות גדולות, אבל זה לא רק בחברות גדולות. למשל, אחת מהשקעות הליבה שלנו היום בקרן זו חברה ישראלית דווקא. חברה קטנה בשווי של קצת יותר מ-300 מיליון שקלים בשם טפסיס, שזו חברה בעצם, ותיקי שוק ההון הישראלים מכירים אותה, זו חברה שהיא נסחרת בבורסה הישראלית כבר מעל 25 שנה, רק שלפני כעשור הם נכנסו להשקעה קטנה בחברה בשם וריסייט, והיום הם כבר עלו לשליטה בווריסייט, שווריסייט מה שהיא עושה זה הנגשה של שימוש בשבבים לחברות בעצם שמייצרות מוצרי צריכה, מוצרי טכנולוגיה רפואית, מוצרים לתעשיית הרכב ובעצם כל תחום פחות או יותר. תחשוב שאם כשחברה כמו HP נניח או דל רוצים לייצר מחשב נייד נניח חדש, אז הם הולכים לאינטל ואינטל מייצרת להם שבב, ואתה יודע, הם מייצרת להם שבב במיוחד בעצם למחשב שלהם, והם בעצם משווקים ככה, אתה יודע, מיליוני חתיכות ויותר.
וכולם שמחים וכולם מרוויחים. אבל מה קורה כשחברה רוצה לייצר היום, למשל, מכונת קפה שיש בשבב? כלומר, זה משהו שעד לפני 3-4 שנים, לא כל כך יכולנו אפילו לדמיין את זה. למה מכונת קפה צריכה היום להיות עם מעבד בפנים? כי אנשים היום רוצים שהמכונת קפה שלהם תתחבר לאיזו אפליקציה, שתשדר להם ככה וככה דברים, שהם יוכלו להפעיל אותה כבר מבחוץ, לפני שהם נכנסים הביתה וכולי. חבר חזר עכשיו מאירופה עם סוג של משאף שהוא קנה, שיש בו שבב, יש בו מעבד. כלומר, היום יש מעבדים כמעט בכל מוצר צריכה מהדור החדש. זה הפך גם מאוד זל, כל החשיפה של שירותי מחשוב. וזה בדיוק מה שווריסייט, שהיא חברה בבעלות טלסיס, עושה. הם לוקחים מעבדים, חברות ייצור המעבדים הגדולות, כמו בעיקר טקסס אינסטרומנטס וחברות אחרות, ועושות, באמצעות תוכנה, הופכים אותם לזמינים כמוצר מדף, שבו כל חברה שמייצרת מכונות קפה יכולה לבוא. למשל, אחד הלקוחות הגדולים שלהם זה חברת הליכונים, חברת כושר, אני חושב מבריטניה, שרצתה לייצר הליכונים עם איזשהו שבב או מעבד בתורה, והם באים וקונים את המעבד שמתאים להם מווריסייט כמוצר מדף, בלי התאמות יותר מדי, בלי קסטומיזציה, בלי עלויות יקרות. אוקיי? אז פתאום נפתח לך עולם שלם של מוצרים שאפשר לשים בהם מעבד בעלות מאוד מאוד סבירה. עבור ווריסייט זה מאוד מאוד רווחי, זה עסק עם שולי רווח מאוד מאוד גבוהים, זה עסק שהוא עסק שירותים בעיקרו, למרות שהם מוכרים מוצרים, בעצם הכוח העיקרי שלהם זה בפטנטים שלהם להנגשת השבבים הללו, ובעצם בתוכנה שהם מבינים כאילו מאחור הקלעים. כאילו שבב טיילור מייד כזה. זה שבב שהוא לא טיילור מייד, אבל הוא מוצר מדף. הוא מוצר מדף שיכול להתאים להרבה מאוד שימושים. אוקיי, ובגלל שזו חברה ישראלית קטנה, שווי של משהו כמו 300 מיליון שקלים, הם נחבט אל הכלים, הם גם, במקרה של טלסיס, הם גם בקושי מפרסמים מצגות, לא מספיק מדברים לשוק ההון ולמשקיעים המוסדיים בשפה שהם אוהבים שמדברים אליהם, ואתה יודע, אני עושה במרכאות, מאכילים אותם בכפית, זו גם חברה שלמרות צמיחה של עשרות אחוזים בשנה, גם בשורה העליונה וגם בשורה התחתונה, אנחנו הצלחנו לקנות אותה במכפיל של משהו כמו 7. אוקיי? מכפיל שהוא בעצם מייצג חברה שהיא אפילו בדעיכה. שילמנו על חברה שהיא בצמיחה מאוד מאוד חזקה ונהנית מרוח גבית מאוד מאוד משמעותית בשוק שלה. אז עכשיו אם לא נתעסק בדוגמאות אלא לנסות להבין את התהליך של החשיבה, השונות הגדולה בין העסקים שדיברנו היא מאוד מאוד גבוהה. אז כשאתה בא לפרוש חברות, כמה חברות? מה המודל העסקי שאתה שם עליו עכשיו את תשומת לב העיקרית? כי אמרנו שהמספרים זה, אי אפשר להסתדך על הטקסטבוק הישן כן. של מכפילים. כן. קודם כל צריך לומר שלפני הכל זה לא שאני זורקת, שלא יבואו אליי אחרי זה, אתה יודע, אנחנו סך הכל זה קהילה שהיא קצת כמו, יש פה גם אלמנטים קצת של דת, אתה יודע, כן. דת הערך. שלא יבואו אליי ויגידו. עכשיו אתה צריך להחליט אם אתה פרוטסטנט. אני, נכון. אני כן מקפיד על תבחור סביר בחברות שאני קונה. Okay? הדרך שבה אני מגיע להחלטה שהתבחור הוא סביר, היא לפעמים דרך מקובלת ושברנית, ולפעמים היא דרך פחות אורתודוקסית, כמו למשל במדיסון סקואר גארדן שדיברנו. שזו הייתה השקעה מאוד מוצלחת שמכרנו באמת, אתה יודע, בצורה מאוד, מאוד משביעת רצון. כשאני ניגש לחברה, בעצם הדבר שהכי חשוב לי קודם כל זה ההנהלה. אוקיי? יש הבדל עצום, יכול להיות הבדל עצום בביצועים של עסק, שההנהלה שלו היא מחויבת לטובת כלל בעלי המניות בחברה, ושאני אומר כלל, אני מתכוון גם בעלי מניות המיעוט, כמונו, כלומר אני לא מגיע לאיזשהו החזקת רוב הרי בחברות. והדגש שהיא נותנת על הקצאת ההון. כלומר, מה היא עושה עם הכספים שזורמים בתוך החברה? לחברה יש רווחים, מה היא עושה איתם? Okay, זה אלמנט מאוד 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 משמעותי היום בהשקעות ערך, זה אלמנט שההבנה של כמה הוא חשוב צוברת תאוצה בעשור האחרון, לצערי, עדיין לא הגיע למשל לתוכניות MBA כמעט.
כלומר, באקדמיה, איפה שמלמדים חלק ממנהלי ההשקעות של המחר, עדיין לא שמים על זה מספיק דגש. אני יכול לתת דוגמה, למשל, לעוד השקעה משמעותית בקרן, בחברת פייסבוק, שזו חברה שההשקעות הפנימיות שהיא עושה, גם במוצרים חדשים, גם בפיצ'רים חדשים בעצם בפלטפורמות שלה, וגם ברכישת חברות, הסיעו לתשואה שנתית מצטברת של עשרות אחוזים בשנה בעשור האחרון. אפשר לתת דוגמה, הדוגמה הכי טובה, הדוגמה המאלפת, היא לרכוש את אינסטגרם, את הרשת החברתית בעצם השנייה בגודלה בעולם, בשנת 2012, בסכום של מיליארד דולר באותו זמן. עכשיו, הסכום הזה הביא לגל כותרות מסיבי של בועה בתחום הרשתות החברתיות. אנשים לא הבינו, איך אינסטגרם, חברה שלא היה להכנסות באותו זמן, היא הייתה עם 14 עובדים באותו זמן, ו-50 מיליון משתמשים, שזה מאוד מרשים. אוקיי? אם פייסבוק לא היו קונים את אינסטגרם היום, יש סיכוי טוב שהשווי של פייסבוק היה עם 70-80% פחות ממה שהוא. אוקיי? זו חברה שהם קנו במיליארד דולר ב-2012, ב-2018 אינסטגרם, המספרים לא חשופים לגמרי, אבל אינסטגרם הכניסה לפחות 10 מיליארד דולר ב-2018. אחרי שפייסבוק שילמו עליה ב-2012 מיליארד דולר. השווי הסביר של אינסטגרם היום הוא כנראה צפונה ל-100 מיליארד דולר, ואני מאוד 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 שמרני פה. מדובר פה במכונה רווחית להחריד. כלומר, הרווחיות פה של העסק הזה מאוד מאוד משמעותית. זה בעצם כלי השיווק והפרסום מספר אחד בעולם. ופייסבוק בהשקעה פנימית, באיזושהי רכישה ש... אתה מעריך את ההנהלה שלה על הצד הזה. אני מעריך את ההנהלה שלה מאוד על הצד הזה, אבל הוא באמת הצד הכי מפורסם והכי, אתה יודע, שניתן באמת להסביר אותו יחסית בקלות. יש עוד לפחות 10 צעדים כאלה בתוך פייסבוק, במהלך העשור האחרון, שהשיאו ערך עצום, עצום, עצום למשקיעים, ערך פנימי. ערך פנימי שהלך וגדל. אם זה גם רכישת וואטסאפ ב-2014, בסכום ששוב פעם עורר זעקות, בועה, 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 זה היה משהו כמו 19 מיליארד דולר אז, שחלקו המשמעותי במניות פייסבוק. ובעצם, 4 שנים אחרי, מרק צוקרברג מתראיין ואומר שהכיוון החדש של פייסבוק, כדי להמשיך לשגשג לאורך העשורים הבאים, הולך להיות הודעות. הודעות בין משתמש למשתמש ולא רשת חברתית ציבורית. Okay, כלומר, וואטסאפ, שהיא בעצם היום עם 1.5 משתמשים יומיים, 1.5 מיליארד אנשים שמשתמשים באפליקציה יום-יום, okay, זה כוח כלכלי עם פוטנציאל שבאמת קשה לא להתאמן, שכרגע עושה הכנסות שהן שוות בדיוק לאפס. אוקיי? שוק ההון חושב שבעצם, היום מערכת פייסבוק לפי זה ש... וואטסאפ כנראה לא יעשו כסף. כשאני בא ומסתכל על הטראק רקורד של הנהלת פייסבוק בלעשות כסף מדברים שהרבה אנשים טענו שלא יעשו כסף, ואם זה פייסבוק עצמה לפני 12 שנה, ואם זה אינסטגרם לפני 5-6 שנים, ואם זה פיצ'רים מחוץ לאזור המרכזי בפייסבוק, מחוץ לניוז פיד של פייסבוק, שהיום הם מצליחים לעשות כסף גם מפרסומות בווידאו ומפרסומות שקשורות למסחר אונליין ומעוד כמה דברים משמעותיים. הטראק רקורד הזה הוא מספיק טוב בשביל שאני אגיד... אז הפקטור הזה זה שזאת אומרת, הנהלה תמצא את המודל העסקי הנכון. אני משוכנע בזה, כלומר זה כמעט ודאי, כמעט ודאי שעם 1.5 מיליארד משתמשים יומיים, יש לנו עסקים אינטרנטיים מאוד מאוד מצליחים בעולם שעושים כסף מ-100 מיליון משתמשים יומיים, צריך להבין. עכשיו, זה לא שהמודל לא קיים, הם כבר פורסים את המודל, בעיקר בהודו ובברזיל כיום, הם פורסים אפשרות לשלם כסף באמצעות וואטסאפ, כלומר שאנשים מחברים את הכרטיס אשראי שלהם, את חשבון הבנק שלהם לוואטסאפ, וזה מתחיל להיות אמצעי תשלום. יש כבר דוגמה מאוד מאוד חזקה מסין, שבסין היום, יש שתי אפליקציות שהן דואופול בשוק התשלומים, אפליקציות שהתחילו כאפליקציות מסרים, כמו וואטסאפ, והפכו להיות אפליקציות תשלומים. וזה כבר שוק של הכנסות של מיליארדים רבים בסין. כמו כן, הם גם פורסים שירותי תקשורת לעסקים בתוך וואטסאפ. יש כבר היום מאות אלפי
עסקים שמתחילים לתקשר עם הלקוחות שלהם ישירות דרך וואטסאפ, תחשוב כמה זה, בתור מישהו שמנהל עסק, תחשוב כמה זה יכול להיות אטרקטיבי, לפנות לאנשים באפליקציה שהם באמת משתמשים ביום יום, ולא להגיד לבן אדם, אוקיי, בוא תן לי את המייל שלך, בוא תוריד את האפליקציה שלי, בוא נשארתי לך אס-אמס, אלא להיות איפה שהוא באמת נמצא, אוקיי, באפליקציה שהוא נמצא ביום יום. בנוסף, הם גם פורסים פרסומות בוואטסאפ באופן מאוד מאוד עדין. מה שיפה בפייסבוק זה שהם כל הזמן חושבים לטווח הארוך. כלומר, הם כל הזמן חושבים על חוויית המשתמש. הם קוראים לזה הווילנס של המשתמשים. כלומר, הם יכלו לעשות הרבה יותר כסף כבר במיידי מלהציג למשתמשים עוד איזה סרטון ויראלי שלא נותן להם ערך, או עוד איזה, אתה יודע, משהו שישיג עוד איזה 10 דקות שימוש ביום, אתה יודע, מסוג הזה, אבל הם למשל עשו צעדים אקטיביים דווקא להפחתת השימוש של משתמשים לפני כשנה. שוק ההון אגב מאוד לא אהב את זה, וזה חלק ממה שגרם לירידות במניה במהלך המחצית הראשונה של 2018, יחד עם הכותרות השליליות שהיא קיבלה מכל מיני פרשיות של, אתה יודע, פרטיות משתמשים. אבל מי שמסתכל על עסק, בעצם על מניה, כאיזושהי בעלות ארוכת טווח בעסק, אמור מאוד לאהוב את זה, שפייסבוק אומרים שהם הצליחו בעצם לקצץ התמכרות של משתמשים ולאבד 50 מיליון דקות שימוש כל יום. זה משהו שהם דיווחו עליו כבר לפני שנה. אוקיי, למה? משום שהם הפחיתו את החשיפה של משתמשים לסרטונים ויראליים והגבירו את החשיפה שלהם לקהילות פנימיות, קהילות מקומיות פנימיות. אני למשל, כשאני משתמש בפייסבוק, אחד השימושים שאני יותר מוצא בהם ערך עבורי, זה קבוצות פנימיות, למשל של השכונה שאני מתגורר בה בתל אביב, או של איזשהו תחום עניין, שתחביב שלי שמאוד מעניין אותי. ופחות חדשות. פחות חדשות, אתה יודע, סנסציוניות, או סרטונים ויראליים כאלה, אתה יודע, רק לראות איזה חתול מסתובב, למרות שאשתי למשל מאוד אוהבת חתולים בפייסבוק. זה פשוט מצחיק, זה פשוט נורא מצחיק להסתכל על זה. בכל אופן, כשהנהלה אומרת לי שהיא מקריבה את הטווח הקצר בשביל הטווח הארוך, ויש לה גם טראק רקורד שעומד מאחורי האסטרטגיה הזו, זה משהו שאני מאוד מאוד אוהב כמשקיע. אוקיי? עכשיו צריך לזכור שאחרי כל זה, אנחנו משלמים, אפילו אחרי עליות של יותר מ-30%, יותר מ-30% מתחילת 2018, אנחנו משלמים על פייסבוק מכפיל תזרים. כן, אני לא ממציא פה איזה מונחים מיוחדים מתחום המזיקות, אנחנו משלמים עליה מכפיל תזרים שדומה מאוד למכפיל השוק הכללי. דומה מאוד למכפיל ה-S&P הכללי. כלומר, זו חברה שצומחת 130% בשנה, בשורה העליונה. אני לא יקרה תזרימית. וחד וחלק, לא יקרה מבחינת תמחורית לעומת ה-S&P. כלומר, יש פה איזה סוג של, לדעתי זה אנומליה, שאיזשהו פריימורק כזה שהוא מאוד מאוד אטרקטיבי. אז קודם כל תודה רבה שהשתתפת איתנו בפודקאסט, הרחבת לנו את כל התחום של השקעות ערך לתחומים חדשים. שמחתי מאוד להשתתף. ונהיה במעקב, ונעשה בהמשך על תחומים חדשים. תודה רבה. תודה רבה.